בואו נדבר על הבדלי התרגום. Okay. מה, תיתן לנו קצת דוגמאות. בעצם יש הבדלים בין ה... מה שעמנואל לוטם לא תרגם לבין מה שקרה בלהבות קיץ, איך קוראים לתרגמת שם? מתרגם, בלהבות קיץ זה היה בועז וייס. בוע... בועז וייס לבין מה שקרה אחר כך, שכבר אתה נכנסת את לתמונה. אני נכנסתי, תבין, אני אחד מהאחרונים שנכנסו לתמונה, זאת אומרת, אני אחד האחרונים עוד שהיה, אחד הדברים הוא תמיד בתרגומים שתמיד אני מגיע אחד האחרונים, אז אני מקבל את כל הטוב אבל אני מקבל גם את כל הרע, זאת אומרת, אם עמנואל לוטן תרגם את הרשומות, את האגדות תרגמה חווה כפרי, וחווה כפרי, לא, היא קראה את הרשומות, אבל היא לא הייתה בעד כל הדברים שקורה שם, והיא והחליטה לשנות, זאת אומרת עמנואל לוטן בא מהעולם של טולקין ואצל טולקין זה, אתה יודע, זה, זה הפרופסור וזה, אני, לא אומרים גמדים אלא אומרים גמדאים והוא תרגם גם גמדאים והיא אמרה, תעזוב אותי מגמדאים זה גמדים הם לא אלפים עם עין, זה אלפים עם א' לא קוראים לה יערה מרגוע, קוראים לו סולס לא קוראים לה, שר, שר זה, לא קוראים לו כתב מרירי אלא קוראים לו ורמינרד והיא למעשה הורידה את כל התרגום המליצי שלו שהוא לטוב או לרע תלוי חלק אומרים איזה שפה יפה, חלק אומרים לא הבנתי מה הוא רוצה מהחיים שלי. יש לקנדי, יש לקנטה. אבל היא אני... לא פחדה שאם היא משנה את השם של כתב הרי, אני הקורא לא אבין שמדובר, שמדובר באותו בן אדם? אני לא יודע, אני ניסיתי לתפוס אותה כשאני ראיינתי את המתרגמים אה, לעבודה הסמינריונית שלי, לא תפסתי אותה, לא מצאתי אותה. אז אני לא, רציתי לשאול אותה את השאלות האלו, בכלל למה היא עשתה את זה, אבל... מתברר שהיא ידעה את השמות, היא החליטה שלא לעשות, יכול להיות שהיא חשבה שזה יותר נכון, יכול להיות שהיא אמרה תשמע זה ספר כליל כזה למה לתת לזה כזה תרגום מגנוני, היא יותר הורידה את המשלבים לגמרי, ואחר כך תבין כל אחד לקח את זה לאיפה שהוא רוצה, בועז וייס זה סיפור, זה הייתה חקירה. הייתה חקירה, זאת הייתה ממש חקירה שעשיתי כי בועז וייס תרגם גם את האלפה, אבל הוא יודע שאלפים אומרים אלפים ולא שדונים, שם תרגמו אותו כטניס חצי שדון אוקיי? Okay. זה הוא, ו... הוא תרגם את זה. Okay. ו... אז למה? לא, אז אמרתי, איך זה אפשרי? הרי בן אדם כתב לפני זה את האלף האפל, הוא לא יודע מה זה אלף, הוא יודע, הוא תרגם לפני זה את זה. אז איך זה קרה כזה דבר? אז איך? ואז אני חקרתי וחקרתי והגעתי בעצם לתשובה שזה לא קשור אליו, זה קשור לעורכת. כלומר, כל הוא ולא תרגם את... טניס חצי אלף והעורכת שינתה לשדום? כן, ואני אגיד לך עוד משהו, למה? כך, אני אספר לך סיפור. רגע. כשאני תרגמתי את תרגמת, דאלה <laughs> האפל. אל ת, תגיד שאני יודע את ההבדל בין אלף לשד ושדון, נכון? אז מה שקורה, באו אליי ואמרו לי, אחרי שתרגמתי דלם, אמרו לי, למה תרגמת טאנס חצי שד? אמרתי, אין כזה דבר שאני שנתרגם טאנס חצי שד. אז קיבלתי את הספר, וכתוב טאנס חצי שד. מתברר שהעורכת ראתה, קדמתי אלף, מה זה אלף? מה זה חצי אלף? מה זה? פה ספר? ותרגמה את זה לחצי שד. העורכות לפעמים עושות שינויים שהמתרגם... הן לא עושות את לא זה, זה בלי לשאול, או בלי כן, להגיד, כן, או כן, להודיע זה למתרגם? בד הרי כל, ה, כל, ה, כל, ה, כל השיחה בינינו היא הזיה, אתה מגלה המון דברים שהם הזיות <laughs> ואני אגיד הוא שלפעמים, בוא נגיד, יש ספרים שאני באמת, כשאתה מתרגם מתחיל אתה לא מקבל את הספר, אתה נותן את הספר, הם עורכים אותו ואתה מקבל את העותקים שלך בדיעבד, אין לך מושג מה עושים שם, כשאתה מתקדם יותר ואתה קצת מתרגם יותר אתה מקבל, אתה אומר אני רוצה את הספר, תראו לי מה קרה ואני עובר על שינוי, הוא חשוב לי לעבור על זה כי אני יודע, יש דברים חשובים פה ושם ואז אפשר לתקן אם קורה איזה משהו אז בתור מתרגם מתחיל שעבדתי על דלה מערפל, לא קיבלתי, לא ידעתי, וזה קורה. ויש לפעמים אורחות שלוקחות אה, חופש. אה, ואז כנראה, פשוט מכיוון שגם יצא הארי פוטר, וכולם שם תרגמו את הארי פוטר כשדון בית, אז גם פה זה היה שד, ואלף זה שד, אז לפעמים קורה כזה מכך. עכשיו, המון המון דברים בלהבת קיץ, גם למשל גדילן ברפוט, תרגמו אותו כברפיט, כגדילן היחף. זה אני לא יודע. עכשיו אני באתי ושאלתי את בועז וייס והיו לי המון שאלות אליו ואני ישבתי עליו ודיברתי ואומרתי לו ומה עם זה ומה עם זה ומה עם זה וזה קצת נראה כמו חקירה במשפטי נתניהו כי כל הזמן אמרו לי לא זוכר לא זוכר לא זוכר אז uh, עברו באמת הרבה הרבה שנים מאז ובן אדם לא זוכר באמת מה שקרה אבל איכשהו אתה יודע וזה הכי מצחיק הוא נראה שכל אחד שעבד על רומח הדרכון זה היה בשביל המין עוד ספר שעשיתי בדרך לזה במקום הדרך עצמה בשבילי זאת הייתה הדרך ובשבילי כל ספר של רומח הדרכון זה חג אני קצת, קצת עצוב לי שאנשים אומרים, אה, טוב, זה משהו שתרגמתי פעם, זה ספר ילדים, זה לא ספר ילדים. זו סדרה נהדרת ואני מאוד אוהב אותה. אתה יכול להדביק פה בשיחוח, בצ'אט, את הקישור לעבודה הסטנטורית שלך, נשמח, לטובת מי בוצרי? אין לי קישור, אין לי קישור, תצרו איתי קשר, אני יכול לשלוח לכם אותו ב-PDF. אה, למה אתה לא מעלה אותו לבלוג שלך בעצם? שאלה טובה. והנה, הנה באמת משהו שאני כנראה... אתה מעלה לבלוג ואז אתה שולח קישור לבלוג שלך, והכי פשוט. אוקיי, 1-0 לך, נכון, צודק. אז בעצם אתה אומר שהעורכת שינתה לך ולא אמרת לה, זאת אומרת, לא אמרת לה, תגידי... אני לא, אני... אין לי קשר עם העורכות, אין לי קשר עם העורכת, תבין. אין לך קשר עם העורכת? כמתרגם, יש לך לפעמים קשרים עם העורכת, תלוי כמה אתה באמת כבר בחברה. היום, אם אני מתרגם ספר, אז כן, יש לי קשר עם העורכת, אני עובר איתה, היא שואלת אותי שלו, תגיד לי, מה אתה חושב על זה, על זה, על זה, על זה. כן, לא לשנות לפני זה. יש לפעמים מקרים של טעויות שאני אומר, לא, לא לשנות את זה. לפעמים הן משנות ואומרות לי, למה שלי? זה קורה, כי עורכת היא מבינה את התחום. עורכת שמתקבלת לעבודה ועובדת בהוצאה לאור, במיוחד יש המון המון עורכות שעובדות היום, הן יודעות את העבודה שלהן, עם כל הכבוד המתרגם צריך לשתוק ולקבל את הדברים שלהן, וזה נכון. אבל יש כמה דברים שקשורים לעולם, שקשורים לתחום שממנו זה מגיע, וזה כמה עדיף שפחות לשנות.